יצא לי לא מעט פעמים בעבודה שלי שנציגים של מוזיקאים, חלקם מאוד גדולים, פנו אליי כדי לשלב מותגים שעבדתי ועובד איתם בסרטוני וידאו של שירים שלהם. מבחינה מספרית, סרטוני מוזיקה ביוטיוב בלבד מהווים כ-40% מסך הצפיות. מספרים מטורפים. אבל כמה באמת נצפים ולא רק מושמעים? גוגל לא בכך יודעת בעצמה את הנתון הזה, אבל אין ספק שגם אם מדובר בהנחה שאחוז הצופים בעיניים נמוך והרוב רק שומעים, עדיין כשמדובר בקליפים של אמנים מפורסמים, מדובר בחשיפה משמעותית מאוד. אז וי גדול על הפוטנציאל, אבל בואו נדבר רגע על האפקטיביות. בכל מה שקשור לעבודה עם אמנים רציניים בעולם, ומה שקשור לקליפים הרשמיים שלהם, הם דורשים שליטה אמנותית מלאה על הקריאיטיב, והעובדה שמותג הסכים לשתף פעולה ולשלם הרבה כסף כדי שמוצר שלו יופיע בקליפ, לא אומרת שהמותג יכול לעשות בקליפ כבשלו ולהפוך אותו לפרסומת שלו. או לפחות זה מה שהייתם חושבים, נכון? אז בואו אני אראה לכם כמה דוגמאות התומכות בתזה הזו וכמה שטיפול לכם הלסת מכמה חסר בושה וציני יכול להיות אמן בפרודקט פלייסמנט שהוא מאפשר. נתחיל מהדוגמה הכי טובה בעיניי של איזון נכון מלהקה שיודעת דבר או שניים בשיווק. קולדפליי. בקליפ, Adventure of a Lifetime, שנצפה דרך אגב כבר כמעט 1.5 מיליארד פעמים, חבורה של קופים מוצאים במעבה היער רמקול של המותג ביטס של דוקטור דרי, רואים יפה מאוד את הלוגו, זה אין ספק, המוזיקה נכנסת ומושמעת דרך הרמקול ומתחיל הקליפ לזרום ולהתפתח. שילוב אורגני, רלוונטי וחד משמעית אפקטיבי של המותג שזוכה כל הזמן לחשיפה כי הלהיט הזה לא מפסיק להתנגן. אז ראינו משהו טוב, בואו נעבור למשהו מוגזם. די-ג'יי חאלד הוציא לפני 4 שנים את נו בריינר שגם ג'סטין ביבר מככב בו. הקליפ הזה הוא למעשה סרטון פרסומת ארוך ומתמשך ללא אחד, לא שניים, לא שלושה, לא ארבעה, לא חמישה, 6 מותגים שלמים. הנה, בלר, קנדי פנס, בומבו, סירוק, פשנובה, די-אנג'י. את הסרטון ראו עקרונית, כן? 346 מיליון צופים, אבל האם הוא אפקטיבי? אין לי ידיעה כמה כל מותג שילם, אבל האם מעבר לחשיפה מצוינת, המותגים הרוויחו כאן נקודות זכות? כנראה שהם כן נחשפו לקהל רלוונטי עבור המותג שלהם, אבל אין לי ספק שהמרוויח הגדול כאן הוא בעיקר די-ג'יי חאלד, אלוף שיווק ללא צל של ספק. הלא משחרר את ג'סטין כל כך מהר. הנה דוגמה דווקא טובה בעיניי של שילוב מוצר בעיקר, דרך אגב, כי היא לא אירוע חד פעמי. לביבר, שיתוף פעולה מתמשך עם קלווין קליין. והשיתוף הזה הבשיל גם לשילוב בקליפ, What Do You Mean, מלפני 7 שנים. בקליפ, בזמן שג'סטין מתקדם יפה מאוד עם בחורה, המצלמה נוחתת באלגנטיות על תחתוני הבוקסר ומגלה את הלוגו המוכר של קלווין קליין, רלוונטי קריאיטיבית לסיטואציה ולא מופרך לאור החיבור בין האומן למותג. ולסיום, בואו נלך קצת אחורה ונגלה ביחד שילוב של מוצר בקליפים של שתי להקות שאולי יפתיע אתכם. בקליפ, Smells Like Teen Spirit של נירוונה, הקליפ נפתח בנעל של צופה בקהל, נעל של קונברס, ולמרות שזה ממש בפתיחה, השילוב מאוד אינטליגנטי, כמעט לא מורגש. גם Run DMC בלהיט Walk This Way שילבו באופן די דומה נעליים של אדידס בזמן שהם רוקדים על הבמה. החיבור בין שיווק למוזיקה הוא עתיק ימים. תראו איך אצלנו כמעט כל הפרסומות הן שירים, וזה סך הכל הגיוני, קצת עצל, אבל הגיוני, כי מותגים תמיד ירצו להתחבר לאמנים, מובילים ולטרנדים. אבל שיווק טוב זה תמיד עניין של מינונים. כי בכל הקשור לשילוב מוצרים בקליפים, נראה שפעם דאגו לעשות כמעט הכל כדי שהשילוב יהיה לא מורגש. והיום, במקרים רבים, נראה שממש עושים את זה מהמקפצה. אז מה דעתכם? מה יותר אפקטיבי? האמת שזה היופי בשיווק, כי לא משנה מה טענו, אתם צודקים.